תקשיב לי אחי, ביצוע של איש הלוי ויורם גאון, ומקצב של 6 מיניות, מתחילים פנים למרכז, משקל ימין ושמאל, ימין 2 והופ, 1, 2 ועצור, תימני 2 וציר, ופה מים והופ, 1 וסגור, מים והופ, 1 וחוזר מההתחלה, משקל 2, 1, 2, הנף, אחורה וסכל, תימני וציר. מים והופ, 1 וסגור, מים והופ, 1 וסגור. יש תוספת, מרימים ידיים למעלה ועושים ימינה ושמאלה. עכשיו מתחילים שוב פנים למרכז, אבל יש לנו משקל ימינה ושמאל המהיר. 1, 2 והופ, 1 ושמאל, תימני וסיכול, תימני וסיכול, אחורה ולסגור, ושוב חוזר הדבר הזה, 1 ו-2, ופה 1, 2 ומשקל, ויוצאים החוצה, וזה חוזר, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, והופ, תימני 2 והופ, תימני 2 והופ, אחורה ולסגור, 1 ו-2, אחורה ומשקל עם הידיים, יוצאים החוצה. ועכשיו פרצי חוזר, גם בחלק הראשון, גם בחלק האחרון. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 והופ. 1, 2, 3 והופ, תימני והופ. ועכשיו סיבוב. סיבוב 2, עצור. סיבוב 2, עצור. תימני בימין, והכל חוזר. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, יד. 1, 2, 3, 1, תימני והופ. סיבוב ימינה, סיבוב שמאלה, תימני. תימני, הכל מתחיל מההתחלה, משקל משקל, ובסוף זה מסתיים, יד עולה. יש פה ישן ויש פה חדש, יש פה חלב ויופי של דבש, כאן חיו כל דיבורי התנ"ך, דוד ושלמה, גדעון ויפתח. יש צדיקים ויש קצת פחות, ויש מבצעים ויש הנחות, ויש גם בת קול שזועקת בניי, מתי כבר תפסיקו לריב בחיי? תקשיב לי אחי, יש פה הכל, נשא ירוק, נרקיע כחול, נגר צהוב, נעבה במדבר, לפי דעתי